הערב אנחנו הולכים לעסוק בנושא הראייה, להיכנס היום עמוק בעניין של חוש הראייה. זה כבר כמה שיעורים שאנחנו מתעסקים בנושא של מבט על החיים והסתכלות על החיים וההשפעה של ההסתכלות על החיים על המציאות עצמה. אנחנו עוסקים בזה כבר בכמה שיעורים. עד עכשיו דיברנו על זה יותר ברמה התיאורטית, והיום אנחנו רוצים קצת להיכנס לתכלס. נדבר קצת על כלים מעשיים. איך בתכלס, עד עכשיו הבנו כמה שזה יפה, כמה שזה נכון, כמה שזה מעניין, אבל אנחנו רוצים לדעת תכלס כלים מעשיים, איך אפשר באמת להשפיע על המבט שלנו על החיים, ואיך המבט שלנו על החיים גם באמת יכול להשפיע בסופו של דבר על המציאות שתשתנה. אז היום אנחנו נעסוק בזה בצורה יותר עמוקה, ניתן לזה רקע יותר מעמיק, מעשי, ואחר כך גם נרד לכלים פשוטים, איך עושים את הדבר הזה בפועל ממש. למה אנחנו מתעסקים בזה דווקא היום, במיוחד? כי אנחנו נכנסנו אתמול לחודש תמוז, שלשום כבר, לחודש תמוז, וחודש תמוז קשור עם עניין הראייה. בספר יצירה, שזה למעשה ספר הקבלה הקדום ביותר, שמיוחס עוד לאברהם אבינו, כתוב, מיוחס בעצם לכל חודש חוש אחר בנפש שלנו. יש שם 12 חושים, כנגד 12 חודשים, יש שם גם חושים שאנחנו לא רגילים לקרוא להם חושים. אנחנו רגילים שיש לנו 5 חושים, נכון? יש לנו שמיעה, יש לנו ראייה, יש לנו ריח, יש לנו מישוש ויש לנו טעם. אבל שם הם נוספים עוד כל מיני חושים, יש שם חוש העיון וחוש הרוגז וחוש התיקון, יש שם עוד כל מיני דברים מעניינים, זה דבר מעניין בפני עצמו, וכל חודש בשנה יש לו את החוש המיוחד שלו ואת השבט המיוחד שלו, זה קשור גם לעניין של ספירות, זה מאוד מעניין לעיין בזה, אבל חודש תמוז הוא קשור בעיקר, במיוחד לעניין של חוש הראייה. וגם השבט שלו זה שבט ראובן, שגם ראובן זה מלשון ראייה, ראובן. ולכן חודש תמוז הוא קשור ממש לעניין הראייה. ובראש הראשונה, כל העניין, מה זאת אומרת שהוא קשור לעניין הראייה? שבחודש הזה עוסקים בעיקר בתיקון של החוש הזה של הראייה. עכשיו, בכל החושים בכלל, חוש הראייה זה החוש העוצמתי ביותר בנפש. בכל החושים הפיזיים וגם בכל החושים האלה שמוזכרים בספר יצירה בכלל. כי כל העניין של החושים זה בעצם המפגש, זה בעצם ערוצי התקשורת שלנו עם המציאות. זה בעצם החושים. החושים זה בעצם ערוצי התקשורת שלנו עם המציאות שנמצאת בחוץ. איזה חוש בעצם מחבר אותנו עם המציאות בצורה עוצמתית ביותר, החזקה ביותר? זה חוש הראייה. קודם כל, בפשטות, כמות האינפורמציה שנקלטת, החוש שקולט הכי הרבה אינפורמציה מכל החושים, זה חוש הראייה. מה שאתה רואה, ברגע שאתה רואה דבר מסוים, הכמות פרטים שאתה קולט בזמן נתון, היא יותר גבוהה מכל חוש אחר שאתה יכול, שאתה קולט דרכו. וגם איכות הקליטה היא אחרת לגמרי. אתה קולט את הדברים על כל פרטיהם, בכל הדיוקים שלהם, בכל העניינים שלהם, מה שאתה שומע, אתה לא יודע שאתה תקלוט הכל, וזה גם שאתה לא תקולט הכל. בוודאי שגם ריח וטעם וכו' וכו'. אבל הראייה היא קולטת לא רק בכמות, אלא גם איכות, העומק שהיא מסוגלת לעמוד על הפרטים ועל פרטי הפרטים ועל הדקויות של הדברים, הרבה הרבה יותר חזקה מכל חוש אחר. אז זה מה שאמרנו, שזה גם כמות ברגע אחד, כן? וגם, ודווקא בגלל זה, בגלל שזה כמות גדולה ואיכות גבוהה, אז זה מביא גם שמה שאתה קולט בחוש הראייה, הוא נתפס אצלך כוודאי. יש קשר מאוד עמוק בין ראייה לבין עניין של אמיתות של הדבר. זאת אומרת, ברגע שאתה רואה משהו, הוא מתעמת אצלך. ולכן, אני חושב שגם הזכרנו את זה בשיעורים קודמים, שאין עד נעשה דיין. כן? באדם שרואה בעיניים שלו משהו, הוא לא יכול להיות אחר כך דיין על הדבר הזה. כשדיין צריך לדעת לראות את הדברים מכל הזוויות. מאחר ואתה ראית כבר עובדה ברורה, שבעצם כבר מקנה לך זווית מאוד מאוד חזקה לגבי העניין. זה ברור לך מה מקרה, וזה אמיתי לגמרי בעיניך. אז לכן אתה כבר לא יכול לשפוט את זה. למה? כי ראייה היא אמיתות. ברגע שאתה רואה משהו, זה אמיתי אצלך. אז מלא כל הקשר, האינפורמציה כפי שהיא נכנסת דרך חוש הראייה, היא ברמה הכי גבוהה שרק שיכולה להיות. כן? חוץ מזה, גם הדרך שאנחנו יוצאים החוצה אל המציאות, דרך העיניים, זה הצורה הכי עמוקה. כן? אתה רוצה לזהות בן אדם במקום הכי עמוק שלו, לראות מי זה הבן אדם באמת, מה אומרים לך? תסתכל לו בעיניים.
כן? Look my eyes, כמו שאומרים. כן? תסתכל לי בעיניים. כשאתה מסתכל בעיניים, אתה רואה את הבן אדם עצמו. עד כדי כך שממש כתוב שזה קשור לעניין נשמתי, שאדם מסתכל בעיניים, הוא רואה ממש את משהו שקשור לנשמה, למהות הפנימית של הבן אדם. ויותר מזה, גם כל העניין של לראות האם הבן אדם כנה איתך, כן? הרבה פעמים שבן אדם, מה קורה לבן אדם שיש לו רגשות אשם מול מישהו, הוא מיד משפיל את המבט, הוא לא יכול להסתכל. למה? כי הוא יודע שברגע שהוא יביט, מה הוא יראה, הוא יקלטו אותו. זאת אומרת, אנחנו שקופים דרך העיניים שלנו. זה לא רק שאנחנו קולטים את הבחוץ בצורה הכי עוצמתית, אלא גם יוצאים החוצה בצורה הכי פנימית שלנו, זה דווקא דרך העניין הזה של הראייה, העניין הזה של העיניים. בנוסף לזה, גם הראייה היא נוגעת, היא פועלת במקומות הכי עמוקים בנפש. כל שאר החושים יכולים לפעול על כל מיני מקומות חיצוניים יחסית בנפש. אבל המקומות הכי פנימיים בנפש מתעוררים דווקא מכוח הראייה. כן? הראייה קשורה לעניין של חוכמה, שזה הספירה הראשונה שבנפש שלנו, המקלט שבנפש. זה קשור גם לעניין של תענוג. אין דבר שפועל לנו יותר תענוג מראייה. כן? בכלל זה ידוע שכל התענוג בחיים הוא קשור לעניין הראייה. למשל, כתוב שמה גורם לנו סובה מאוכל? כן? עין תסבע. ככה כתוב. שהעין היא סובעת. זה לא שום דבר אחר, כן? חוש הטעם יורד ממש לרמה מאוד נמוכה ברגע שאתה לא רואה את האוכל שאתה אוכל. כן? ושעיקר התענוג הוא בראייה. לכן אנחנו אוהבים לאכול אוכל שהוא יפה, שהוא עם מלא צבעים ונראה יפה כזה. הסיסי, זה עושה לנו חשק הרבה יותר, גם אם האוכל יהיה טעים, אבל הוא יראה כזה, יעשו לך מחית כזאת עם צבע כזה, זה. יש שם את כל המרכיבים שהיה לך בדיוק על הצלחת היפה הזאת, אבל יעשו את זה בצורה ליפה, זה גם לא יהיה לך טעים כמו שזה טעים לך, כי העין היא בעיקר קשורה לעניין של תענוג. ואפשר להבין מזה גם לכל שאר התחומים. אז מלא העין קשורה למקום מאוד, התענוג זה הכוח הכי עמוק בנפש, כן? אין יותר גבוה מהעונג, ולכן העין קשורה למקום כזה עמוק, כן? גם העניין של זיכרון קשור לעניין של ראייה. הדבר שגם כשאתה שומע משהו, אתה לא זוכר אותו כמו שאתה רואה משהו. הראייה של דברים נחקק אצלך בזיכרון בצורה הרבה יותר חזקה מכל חוש אחר. למה? בגלל שזה נוגע במקום הכי עמוק בנפש, זה נחקק אצלך בצורה הכי עמוקה, ולכן זה גם נשאר אצלך בזיכרון בצורה מאוד מאוד חזקה. וגם העניין של התבטלות, כשאתה רואה משהו, אז אתה מתבטל מול הדבר, כן? מה קורה כשאתה רואה, כשאתה שומע מוזיקה יפה, אז אתה יכול מאוד מאוד ליהנות מזה. אבל כמעט שלא תמצא את עצמך נעלם בתוך המוזיקה שאתה שומע. כאילו זה עדיין חוויה שאתה מרגיש את עצמך בתוך החוויה. לעומת זאת, כשרואים סרט, מה קורה? אתה כאילו נעלם בתוך הסרט. כשאתה רואה איזה ציור יפה או איזה נוף יפה, אתה יכול ממש להיעלם בתוך הדבר הזה, אתה מתבטל מול הדבר הזה. בגלל שהראייה היא כאילו נוגעת במקום כל כך עצמי בנפש, אז לכן הנפש שלך כאילו מתבטלת מול מה שאתה רואה. זאת אומרת, זה כוח כל כך עוצמתי, כל כך עמוק, שהוא בעצם פועל שכל הנפש שלך תלך אחריו. ולכן זה משפיע כל כך. ועד כדי כך, שדוד המלך אומר בתהילים, אך בצלם יתהלך איש. מה זה אך בצלם יתהלך איש? מה גורם לאדם, איך אדם הולך בחיים? מה גורם לאדם, איזה דרכים אדם בוחר בחיים? מה זה יתהלך איש? זאת אומרת, כל הפעולות שאתה עושה בחיים, כל הבחירות שאתה בוחר בחיים, האופן שבו אתה הולך בחיים שלך, על ידי מה זה נקבע, מה בעיקר קובע את ההליכה הזאת, של איך אתה תהיה, איך אתה תתנהג, מה תעשה, מה תבחר? הצלם, מה זה צלם? צלם זה הציורים, הצילומים, התמונות שיש לך בראש. החוויות הוויזואליות שאתה חיית איתן במשך החיים, במיוחד בחיים המוקדמים שלך, הם אלה שמהלכות אותך אחר כך, בלי שאתה מודע לזה בך. גורם לך להתנהג בצורה מסוימת. זאת אומרת, אם ראית תמונה מסוימת של התנהגות מסוימת בגיל מאוד צעיר, אז גם אם יחנכו אותך במילים אחרת, התמונה שראית תפעל עליך הרבה יותר מכל מה שמחנכים אותך בשמועות. כן? תמיד אומרים לך, כן, אבא יכול להגיד לך ממחר ועד מחרתיים שלעולם אל תכעס על בן אדם. מספיק שראית פעם אחת אותו כועס, ראית את זה בעיניים, אז כל הדיבורים שלו כבר לא שווים כלום. כי התמונה פועלת עליך הרבה יותר מאלף מילים, כמו שאומרים, כן? ולכן, החוש הראייה הזה פועל לנו כל כך חזק. וזו הסיבה גם שבעצם כל המהות של העבודה הרוחנית של האדם בעולם, היא קשורה לעניין הזה של הראייה. איפה זה מרוכז, הדבר הזה, במשפט אחד, שאומרים לנו בתורה?
כן? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כן? זה פסוק שאנחנו אומרים אותו פעמיים ביום, לפחות. כן? וזה פסוק שלא סתם אנחנו אומרים אותו, חלק מפרשת ציצית שצירפו אותה בכלל לקריאת שמה, אבל אחת הסיבות שמזכירים אותה בהקשר הזה של קריאת שמה, כי כל העניין של קריאת שמה זה היסוד של עבודת השם, עבודה רוחנית של האדם, ומה בעצם היכולת המכשול הכי גדול שלך, או מה ממצה את המהות של כל העבודה הרוחנית של האדם, זה העניין הזה של, של העיניים. עכשיו, מה מסתתר מאחורי המשפט הזה? לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה הכוונה בזה? מה זה התטורו הזה? אז תטורו... תהיה, לא ללכת לתהיה לאחרי המראות שלך. אז תטורו מתרגם, כל המפרשים, מפרשים שזה קשור לעניין של טעות. לטור זה עניין של טעות. מה זה לטור אחרי העיניים? לגרום לעיניים להטעות אותך. זה בעצם עניין שלא תטורו אחרי עיניכם. יש לגרום לראייה להטעות אותך. למה הראייה בעצם יכולה להטעות אותנו? אז פשוט אנחנו יודעים שהעולם שאנחנו חיים בו, למה הוא נקרא עולם? העלם. יפה, עולם מלשון העלם. מה זאת אומרת שהעולם מלשון העלם? העולם מעלים ומטביע, טבע מלשון מטביע, מסתיר, על האמת שנמצאת בתוכו. ולכן הוא נקרא בלשון הזוהר, אלמא דשיקרא. מה זה אלמא דשיקרא? המסבר בתורת החסידות שאלמא דשיקרא לא הכוונה שהעולם הוא שקרי. העולם הוא שקרי, העולם הוא מציאות אמיתית. כתוב הרי בתורה, בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה אמת, זה מה שכתוב בתורה זה אמת, אז העולם הזה הוא אמיתי. אז מה זה אלמא דשיקרא? הכוונה שהעולם שלנו משקר. מה זאת אומרת? אם הוא אמיתי, אז איך הוא משקר? כן? אלא הכוונה היא שבגלל שהעולם הוא מלשון העלם, הוא מסתיר על האמת, אז ברגע שמסתירים על האמת, מה יוצא מזה? שקר. יוצא שקר. אתה מבין את... ברגע שאני... לא צריך... אני לא צריך לשקר לך, אני רק מסתיר את האמת, אז ממילא אתה מבין את הדברים בצורה... שקרית. שקרית, לא אמיתית. ולכן העולם שלנו אלמא דשיקרא, בגלל שהוא מעלים, אז הוא משדר לנו כל הזמן שקר. משהו לא אמיתי, משהו שקרי. עכשיו... מה זאת אומרת? מה הוא מסתיר שם בעצם? אנחנו בעצם מבינים שיש בעצם בפנים, בתוך העולם יש אמת מסוימת, ועוטף את זה, איזשהו מכסה כזה, איזשהו כיסוי, בלשון החסידות זה נקרא קליפה, שבעצם לא נותן לנו לראות את האמת הזאת. ואז מלא, מה המאבק שכל הזמן האדם נמצא בו? זה מאבק בין הפנימיות לחיצוניות. כן? העולם מראה לך את החיצוניות של הדברים, וזה השקר שהוא בעצם מראה לך. ואיפה נמצאת האמת? האמת נמצאת בפנימיות. בפנימיות. עכשיו, בואו נסביר את זה קצת יותר, כדי שנבין יותר לעומק מה העבודה הזאת של הראייה בעצם. כל דבר בבריאה הוא מורכב מהרבה הרבה רבדים. זה על גבי זה. כן? הרובד הכי פנימי של כל דבר, מה זה? זה המהות האלוקית שלו. התכלית האלוקית שלשמה הוא נברא. זה הדבר, זה המהות הכי פנימית שלו. מה הרובד הכי חיצוני של הדבר? זה השימושיות שלו. איך הוא מבטא, מה הביטוי השימושי שלו שדרכו הוא אמור לבטא את התכלית האלוקית שלו. עכשיו, מה זה בעצם העלם הזה? אנחנו בעולם שלנו רואים בעצם רק את הביטוי השימושי ולא יודעים את התכלית האלוקית. אז בעצם אנחנו רואים רק את הביטוי ולא את מה הביטוי משמש. זה יוצר אצלנו את השיבוש. ניתן איזה דוגמה, שזה דוגמה שהרבי השתמש בה, שפעם שאלו אותו לגבי מאורעות לא טובים שקורים לאדם בחיים, איך מבינים אותם. אז הרבי הזכיר משהו מאוד מעניין, הוא אמר, תארו לכם שיקחו עכשיו איזשהו פרימיטיבי, אני לא יודע אם יש כזה דבר היום בעולם בכלל, כאלה אנשים יותר, אבל פרימיטיבי כזה מאיזה שבט שזה שחי וזה לא ראה שום טכנולוגיה, שום מזה, כל היום חי בטבע. עכשיו אתה מטיס אותו ומיד מכניס אותו ככה למונית ולוקח אותו לאיכילול בתוך חדר ניתוחים. עכשיו מכניס אותו לתוך החדר ניתוחים והוא פתאום עומד, הוא מסתכל, הוא רואה איזה שישה אנשים עם כל מיני מסורים ולא יודע מה יש, כל מיני כלים כאלה מפחידים.
ומתחילים לוותר את הבן אדם שנמצא שם על השולחן, ויוצא דם, ובקיצור, משהו נורא. עכשיו, מה הוא חושב מיד? מדובר פה על שישה אנשים שפשוט רוצחים בדם קר בן אדם. או שהוא יברח משם כל עוד נפשו בו, או שהוא יתקוף אותם. כי הוא נעשה להציל את הבן אדם הזה, כן? עכשיו, מה קורה פה? הוא רואה את העובדות של המציאות לכאורה. באמת רואים פה בן אדם שחותכים אותו, ושם ובטרים אותו, ויוצא לו דם, ודברים הכי נוראים שיכול להיות שאפילו שכואב לו. יש פה דברים באמת קשים מאוד שקורים שם, כן? מה הוא מסיק מזה? המסקנה שלו, שקורה פה דבר נורא, רוצחים את הבן אדם. מה באמת קורה פה? מצילים את הבן אדם. זאת אומרת, יכול להיות שהבן אדם הזה עמד למות, וברגע זה הצילו לו את החיים. אבל מה? אתה רואה רק את הרובד החיצוני, אתה רואה את השימושיות, את הביטוי השימושי, אתה לא רואה מה הביטוי השימושי, איזה תכלית הוא מבטא, לשם מה הוא קיים הדבר הזה, זה אתה לא רואה. ולכן האמת נמצאת שם, אבל בגלל שאתה לא רואה את האמת שמסתתרת מאחורי העובדות החיצוניות, אז מה זה הופך להיות? שקר. זה משקר לך. אז אתה רואה עכשיו שקר גמור. עד כדי כך שאתה יכול עכשיו, הוא יכול עכשיו ללכת ולרצוח את האנשים האלה. את אלה שבאים להציל את הבן אדם, הוא יעשה, כן? הוא יפעל פעולות הפוכות לגמרי ממה שזה אמור להיות, בגלל שהוא רואה רק את החיצוניות ולא את הפנימיות. וזה בעצם העניין של העולם, מלשון העלם, שהעולם עצמו אמיתי. פשוט בגלל שאנחנו, יש לו, הוא רק רואים את החיצוניות שלו, לא רואים את הפנימיות שלו. אז לכן, מפרשים דברים בצורה לא נכונה, ואז זה הופך להיות מאמת לשקר. זה המושג הזה של קליפה. עכשיו, עד עכשיו שאלות, בסדר? זה שקר מדומה, כן? שקר מדומה, זה לא שקר באמת. זה לא שקר מדומה, זאת אומרת. זה פות שלי. סליחה, שעדיתי לך מאמרים. לא, זה לא שקר. שרה. אתה רואה, לא הבנתי את המציאות. השקר פה הוא אמיתי, זה בדיוק העניין. שבגלל שיש פה מציאות אמיתית, אבל רק קוראים את החיצוניות שלה, אז האמת הופכת להיות שקר. אתה מבין? אם אתה רואה רק עובדות, ואתה לא רואה את השכל שמסתתר מאחורי העובדות, אתה יכול לפרש את העובדות בכל מיני צורות. כן? ואז מעובדות פשוטות יכול להיות קצת שקרים גדולים מאוד. כן? זה בעצם מה שקורה לנו בעולם הזה. העולם הזה אנחנו רואים רק את הביטוי, ולא את השכל שעומד מאחוריו. אז לכן, אותם עובדות שלמעשה משמשות דבר אמיתי, מתפרשות אצלנו בצורה שקרית. מה שקורה קורה לטובה, אתה מבין את זה? זה אחת הדוגמאות לזה. זה אחת השקר. זאת אומרת, אתה מאמין בזה באמת. או, רגע, חכה. אנחנו מדברים קודם כל על מה אנחנו רואים בעיניים. יפה. עכשיו, כל החושים בעצם שלנו, הפיזיים, קולטים רק את החיצוניות או את הפנימיות? רק את החיצוניות. אבל מה אמרנו? שיותר מכל איזה חוש משפיע עלינו בצורה הכי חזקה והכי עמוקה? העיניים, חוש הראייה. ולכן חוש הראייה זה החוש שהכי מוכר לנו שקרים בעולם, כן? וזה הסיבה שחכמים אומרים לנו לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אחרי העיניים הגשמיות שלך, העיניים הגשמיות שלך כל הזמן מטעות אותך. הן כל הזמן מראות לך את החיצוניות. ולכן אתה צריך לא לטעות במבט שלהם. עכשיו אומרים לנו חכמים ככה, אומרים לנו איזה הוא חכם הרואה את הנולד. עכשיו אנחנו חושבים שהפירוש הפשוט, מה זה איזה חכם הרואה את הנולד? שרואה מה שעתיד להיות, מה שצפו, כן, כמה צעדים קדימה. אבל האמת, הפירוש היותר פנימי של העניין, מה זאת אומרת איזה הוא חכם הרואה את הנולד? הוא רואה מאיפה נולד הדבר, מה השורש שלו. מה זאת אומרת מאיפה הוא נולד? לשם מה יצרו את כל הדבר הזה? זה חכם. מה זה חכם אמיתי? חכם אמיתי זה אחד שהוא לא מסתפק, הוא לא מתפשר על המבט החיצוני, הוא רוצה לעלות, הוא חופר כל הזמן אחרי השורש. הוא כל הזמן רוצה לדעת לשם מה הדבר נוצר. מי ילד את הדבר הזה? מאיפה זה נולד? מאיפה זה בא? מה השורש שלו? זה איזה הוא חכם הרואה את הנולד. בדיוק. זאת אומרת, מאיפה זה בא? עכשיו, מה בעצם התוכן הזה שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? שזה בעצם ממצה את כל העבודה הרוחנית של האדם. בעצם הרצון הוא שהאדם יהיה מנהיג בחיים שלו ולא מונהג, לא מובל. זה בעצם התמצית של כל העבודה הרוחנית של האדם.
באופן טבעי, כשאנחנו, מה שנקרא, זורמים עם החיים, משחררים את הדברים, נותנים לדברים לזרום, אז החיים מובילים אותנו, כן? הדברים מובילים אותנו. רגע, אחד בא איזה משהו טוב, אתה במצב רוח כזה, בא משהו כזה, וזה, אתה הולך לשם, אתה אהבה מובילה אותך לשם, אחר כך מובילה אותך לשם. אתה כל הזמן נסחף ונסחף אחרי החיים. החיים מובילים אותך. זאת אומרת, אנחנו, בגלל שהחיים מובילים אותך, הם לוקחים אותך לכל מיני כיוונים. לפעמים קצת יותר טובים, הרבה פעמים גם למקומות שליליים ולא טובים, והרסניים. עכשיו, מה עיקר העבודה הרוחנית של האדם? להפסיק להיות מובל ולהתחיל להיות מנהיג. בדיוק זה לצאת מעבדות לחירות, זה להתחיל להיות המנהיג של החיים שלו. שהוא זה שיוביל את החיים, הוא יהיה בעל בחירה, הוא זה שיבחר בחיים שלו לאן הוא רוצה ללכת. איפה זה מתבטא הכי חזק? במקום הזה של העיניים. כן? באופן טבעי, העיניים הן פתוחות, כן? הרי אתה לא יכול לחיות עם עיניים סגורות. אתה צריך להתנהל בעולם, ההתנהלות הכי בסיסית של העולם זה שאתה תראה. עד כדי כך שכתוב שעיוור נחשב למת. כן? כי מישהו עיוור, מי שלא רואה, הוא כאילו אין לו תקשורת עם העולם בכלל. אז אתה חייב להיות עם עיניים פתוחות. אבל ברגע שאתה עם עיניים פתוחות, מה קורה? העיניים שלך כל הזמן, כל הזמן קולטות, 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 קולטות. מה הם קולטות? הם קולטות את מה שהעולם משדר לך. הם קולטות מה שהעולם משדר לך, אז מלא כל הזמן אתה הולך באופן טבעי אחרי מה שהחושים האלה מראים לך, אחרי מה שהעיניים מראות לך, כן? ולכן החכמים אמרו, עין רואה, והלב חומד, והגוף עושה. זה כאילו תוצאה מיידית. העין שלך רואה משהו, ומיד הלב שלך מתעורר בעקבות מה שהוא רואה, ומיד הגוף שלך אחר כך עושה. זה כאילו מין, כאילו, דומינו שהולך לבד, אתה לא יכול לעצור את הדבר הזה, כי העין מיד סוחפת אותך, היא מזמינה לך משהו פנימה, איזושהי אינפורמציה פנימה, הלב שלך מיד מתחבר לזה, ומיד אחר כך אתה נסחף אחרי הדבר הזה, וזה קורה לבד. עכשיו, מה אומרים לנו, לעומת זאת? אומרים לנו, טוב עין הוא יבורך. מה הכוונה? רוצים שאתה תפסיק לטור אחרי העיניים שלך, תפסיק להיות מובל על ידי העיניים שלך, תתחיל להוליך את העיניים שלך. תתחיל בעצם להיות המנהיג של העיניים שלך. ואז דרך זה בעצם העבודה על המקום הזה של הראייה, היא בעצם הסנטר שסביבו סובב כל העבודה הרוחנית שלך. מזה אתה יכול להיות מובל למנה מנהיג. אם אתה צריך להשתלט על החוש הכי חזק שלך, אז משם כבר אתה צריך להנהיג את כל החיים שלך. אבל איך עושים את זה? זה נשמע גם בגלל שזה חוש כזה עוצמתי וכזה חזק. בגלל שהוא חייב להיות פתוח כל הזמן. אז איך אתה יכול בפשטות להצליח להוביל אותו, להניג אותו? זה כאילו נשמע בלתי אפשרי. אז אנחנו נדבר קודם כל על הרובד הפשוט של מה שנקרא שמירת העיניים. אנחנו בכוונה נתמקד על זה רגע. ואחר כך גם נבין את הפירוש היותר פנימי של איך זה נמצא אצלנו יותר ברמה הרוחנית בנפש בכלל. בפשטות, איך בן אדם יכול לשמור על העיניים שלו? אם העיניים פתוחות, איך בן אדם יכול לשמור על העיניים שלו? אבל בפשטות יש לזה שני דברים. קודם כל, אחד הבסיס הראשון בלשמור על העיניים זה לא להסתכל על דברים שמזיקים, שעושים לך לא טוב. מה זה דברים מזיקים? דברים מזיקים זה דברים שבעצם מושכים אותך למבט החיצוני ולא למבט הפנימי. כן, זה מה שאמרנו. הדברים האלה שמושכים אותך למבט החיצוני, שמשקר לך, שמסתיר על האמת, שמראה לך רק את השימוש ולא את התכלית, אז זה משהו שצריך להימנע ממנו, כן? ובכלל, כתוב, כן? כתוב בזה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שאדם צריך בעצם כל הזמן להיות בתשומת לב מה העיניים שלו קולטות. כי הרי בסופו של דבר אמרנו, מה שנכנס פנימה משפיע על כל בענך הנפש. הכל הנפש שלנו הולכת אחרי מה שאנחנו מכסים דרך העיניים. אז מלא, זה לא משהו שאתה יכול לתת לו להסתובב חופשי. כי כל דבר שאתה תכניס משפיע לך על הנפש. אז כמו שאתה לא תכניס כל דבר על הבטן שלך, לפחות אדם חכם, אז הוא יודע שמזון שהוא מזיק לו, יזיק לו לבריאות, ומזון שהוא בריא, יטיב איתו בבריאות. אותו דבר, ובוודאי, על אחת כמה וכמה, קל וחומר שזה גם בעיניים שלך. שמה שאתה מכניס לא טוב לעיניים, משפיע לך על כל הנפש, וככה הפוך. אז מן, הצעד הראשון זה קודם כל להתאמץ, להימנע, מלהסתכל על דברים שמושכים אותך לחיצוניות ומרחיקים אותך מהפנימיות. הדבר השני זה גם למלא זה הסור מרע. הדבר השני זה גם עשה טוב. למלא את העיניים שלך בדברים חיוביים, במראות חיוביים, כן? כמה שאתה מכניס מצד שני מראות שמגלים לך את המהות הפנימית של הדברים, כן? מראות קדושים, מראות טובים, מאוד חיוביים, אז ממילא זה גם כן מזין את הנפש בדברים טובים, מרים את כל הנפש למקום טוב. זה בפשטות שמירת עיניים, כן? להימנע מלהסתכל על דברים לא טובים, ולהתמקד במבט שלך על דברים חיוביים. נכון?
עכשיו, מה זה ברמה הפנימית בנפש? כן? מה זה העיניים במובן הפנימי של בעולם הנפש שלנו? אז כתוב שהעיניים, מסבר בתורת החסידות, שזה ספירת החוכמה. ספירת החוכמה. מה זה ספירת החוכמה בנפש? כן? למדנו את זה פה בעבר גם. מה זה ספירת החוכמה? חוכמה זה המקלט שלנו. כן? יש לנו את השכל ויש לנו את הרגש בנפש שלנו. השכל שלנו מתחלק באופן כללי לחוכמה, בינה ודעת. כן? והחוכמה זה ההתחלה של כל התהליך הנפשי. חוכמה זה המקלט שלנו בנפש. עם החוכמה אנחנו מקשיבים, עם החוכמה אנחנו לומדים. הכל חוץ מהפה, רק הפה פולט. הכל זה קולט. לא בדיוק. אבל זה... יש עוד כמה עניינים, אבל לא משנה, לא ניכנס לזה. הנקודה שהמקלט העיקרי של הנפש שלנו, מאיפה אנחנו קולטים בתור דבר ראשון אינפורמציה, השראה, קדושה, כל דבר שאנחנו, מה המקלט של הנפש שלנו, שדרכו אנחנו בעצם מכניסים פנימה כל דבר, זה ספירת החוכמה שבנפש, כן? ולכן היא מקבילה על הראייה, כן? כמו שהראייה ישר הכי עוצמתי של קליטה מבחוץ לבפנים, ככה גם ספירת החוכמה זה השער שלנו לקלוט דברים מבחוץ לבפנים. עכשיו, כתוב שספירת החוכמה זה גם עניין שקשור לתכונת הביטול בנפש. עוד מעט אנחנו נחבר את כל הדברים ונבין אותם. כן, חוכמה זה מלשון כוח מה. זה הכוח שלנו להגיד מה, להתבטל לפני משהו. כן? מה זה להתבטל? לפני מה אתה מתבטל? מתי אתה מוכן כאילו לשים את עצמך בצד ולהתמסר למשהו? שזה בעצם המובן הפשוט של ביטול. מה זה בעצם? מתי אתה מוכן לעשות את זה? כשאתה בא לשיעור תורה. אוקיי, למה דווקא בשיעור תורה אתה מתבטל ולא בשיעור פילוסופיה? אתה בא לקנות את החוכמה. אבל יש חוכמה גם בפילוסופיה. גם שם אתה יכול להתבטל. פה אתה מתבטל לעניין האמיתי. עכשיו, אז מה בעצם, בוא ננסה לדייק את העניין הזה. יכול בן אדם להיכנס לאיזשהו מקום, אתה יודע, אתה יכול לפעמים להסתכל בטלפון על כל מיני דברים, לקלוט כל מיני אינפורמציה, כן? אתה קולט כל מיני אינפורמציה. יש אינפורמציות מעניינות, אבל אתה קולט אותם והם כאילו, מה שנקרא, חולפות עליך. אבל יש כאילו סוג של דברים כאלה שברגע שאתה נחשף לזה, אתה בקשב מלא. ומה שיגידו אתה מפנים, מכניס אליך פנימה. מה ההבדל בין שני הדברים? למה זה כאילו עובר לידך, ואת זה אתה מוכן מיד לשתות כל מה שיגידו לך? למה זה נתפס, אתה מיד נפתח לזה, וזה אתה כאילו שוקל, מודד, מסנן. קשור לאמת. יפה. בפני מה אנחנו מתבטלים? אנחנו מתבטלים בפני משהו שאנחנו תופסים אותו כאמת. מה שאנחנו תופסים אותו כאמיתה, כמשהו ודאי, אני מוכן לקבל. משהו שהוא כאילו אני לא בטוח, אז טוב, אני אבחן אותו, אני אסתכל עליו, אני זה. אבל זה כבר, אתה יודע, זה עובר את המסננים. מתי אני פתוח לגמרי לשמוע משהו? לכן שאלתי אותך על הסיור תורה, מה שאמרת. אתה יכול להיכנס לשיעור פילוסופי אחר, זה יכול להיות מאוד מעניין, ישמעו משפטים יפים, אולי יש להם אינפורמציה מעניינת, יספרו לך משהו היסטורי, אבל זה משהו שיעבור דרך המסננים שלך. לעומת זה, אתה יכול לשבת, אם אתה תופס למשל את התורה כאמת, אז אתה כאילו, כשאתה מגיע לשיעור תורה, אתה מתבטל. לא בגלל הבן אדם שנמצא שם, בעצם זה שאתה יודע שזאת אמת, אתה פתוח לשמוע הכל. כן? זאת אומרת, כוח החוכמה קשור לזה שיש פה איזשהו אמת שאתה ניצב מולה ולכן אתה מתבטל מולה. בלשון החסידות זה נקרא הנחה בנפש. כשמשהו נקלט אצלך בכוח החוכמה, למה התקלת אותו? בגלל שאתה מתייחס אליו כאמת, זה נהיה מונח אצלך בנפש. זה כמו שמישהו בא מבחוץ, בגלל שאתה פתוח כולך, בוא נעשה סיור לזה, כן, שנבין את זה. אתה, בגלל שאתה, בחוכמה אתה כאילו פתוח לגמרי, הנה, יש אמת, אני פתוח, אז מישהו בא ומניח לך שמשהו בפנים. אין פה מאמץ, לא צריך כאילו לעבור כל מיני איזה. אתה פתוח, אז הוא מניח אצלך בפנים את זה, זה נקרא הנחה בנפש. כן? עכשיו, במשך החיים שלנו, יש כל מיני דברים שהופכים להיות אצלנו הנחות בנפש. בעיקר במהלך הילדות שלנו, בגלל שילד הוא מתייחס להורים שלו למשל כמקור מוחלט של אמת. הרבה פעמים הוא מתייחס לסביבה שלו כמקור מוחלט של אמת. או כל מיני דברים, או שלפעמים אדם מתייחס לתקשורת, או כל מיני דברים, כל אחד יש לו מקורות שהוא מתייחס אליהם כאמת. כן? ככה כתוב. ראיתי את זה כתוב בעיתון, אתם מכירים את המשפטים האלה? ראיתי את זה כתוב בעיתון, תשמע, אבל זה כתוב. רגע, אבל בדקת את זה? לא, תשמע, זה כתוב בעיתון, מה?
כאילו יש איזה, יש מקורות כאלה שאנחנו מתייחסים אליהם כאמיתיים מסיבות כאלה ואחרות. אז ממילא, מה שמשודר לנו דרך המקורות האלה הופך להיות אצלנו הנחה. מה זאת אומרת הנחה? ככה זה. זה בעצם הפירוש הפשוט של הנחה, זה ככה זה. כאילו ככה זה החיים. כן? ישאלו אותך למה? מה זה למה? ככה זה החיים, זה, זה האמת, זה המציאות. אין פה למה, זאת המציאות. זה העולם שאנחנו חיים בו. העולם שחיים בו הוא כזה, זה ככה זה. זה, המשפטים האלה בעצם זה משפטים שמשקפים הנחה. מונח אצלי שזה המציאות, ככה זה. יש את הסחירות גם, שאתה צריך להגיד בבוקר. עכשיו, מה זה אומר שזה מונח אצלי? זה בעצם, זה אצלי דבר ודאי. אני לא, אין לי על זה שאלות, תראו, זה אצלי דבר ודאי, ברור. זה מונח אצלי ככה. עכשיו, ההנחות האלה, אמרנו, זה חוכמה קשורה לראייה. ההנחות האלה זה בדיוק הצלם הזה שמהלך אותנו בחיים. זה בצלם מתהלך איש. אדם בעצם הולך בחיים, הוא בוחר כל מיני בחירות, הוא פועל כל מיני פעולות, מתנהג בצורות מסוימות, יש לו מידות מסוימות, יש לו יחס מסוים לאנשים. מה מזין את זה? בעיקר ההנחות האלה, הכך הזה. כן? אז בן אדם לפעמים לא מבין, כאילו, יש דברים מסוימים שמרגיזים אותו, מדליקים אותו. הוא לא מבין, כאילו, למה זה ככה, שכל פעם שמישהו אומר את המשפט הזה, או שורא את הבן אדם הזה, או שמתנהגים לו בצורה כזאת, הוא כולו נדלק. הוא לא מבין מה, למה, כאילו, מנסה לעבוד על המידה הזאת, חושב על זה ככה, חושב על זה ככה, חושב על זה, אבל לא, אבל כל פעם זה קופץ לו הפיוז מחדש. רק אומרים לו את המשפט הזה, רק הוא נתקע בסיטואציה הזאת, כולו נדלק מהדבר הזה. למה זה? הרי הוא עובד על עצמו, בן אדם שחושב, הוא מבין אחרת, הוא יודע שאסור לחוס, הוא למד שאסור לחוס. מה קורה? יש אצלו ההנחה בנפש, כנראה גם משהו מאוד מאוד מוקדם, שזה דבר מכעיס, ככה לא מתנהגים. אז ככה לא מתנהגים. אז אם ככה לא מתנהגים, גם אם הוא מבין שאסור לכעוס ושזה לא טוב לכעוס, ברגע שהוא רואה את ההתנהגות הזאת, מה קורה לו? כל הפיוז שלו נדלק, כן? זה לא קשור למשהו בשכל הגלוי שלו. מונח אצלו שזה התנהגות שכאילו מקפיצה. יכול להיות שהוא ראה איזו תמונה שקשורה לזה, לא משנה מה. אבל תקעו לו את זה בראש שככה זה. ככה לא מתנהגים, זה מוגזם, אז זה כועסים. אז מלך, מיד שזה בא, ההתנהגות הזאת, מקפיץ אצלו, ולא משנה כמה הוא יחשוב ויבין וזה וזה, זה לא יעזור כלום. ככה זה. כן? עכשיו, ממלך, מה, איך בן אדם כזה יכול לעבוד כאילו על הכעס שלו? לכאורה, הוא מנסה, הוא זה, הוא מתאפק, הוא מתבונן, הוא לא, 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 זה לא עוזר כלום. יש לו ככה כזה בראש. מה הוא יכול לעשות? אה? אז אומרים לך, אתה צריך, בשביל באמת לתקן כזה מקום, אתה צריך להחליף הנחות. להחליף הנחות. זאת אומרת, מה זה הנחה? הנחה זה בעצם אתה רואה את העולם במשקפיים מסוימים. זה המציאות שאתה רואה. שנינו רואים את אותה מציאות, אבל אני רואה את המציאות דרך ככה וככה וככה, ואתה רואה את המציאות דרך ככה וככה וככה. ולכן המציאות אצלי תמיד תעורר אצלי, אותה מציאות תעורר אצלי איזה משהו כזה, וצריכה תעורר משהו אחר. אבל למה זה? כי יש לנו, אנחנו רואים את המציאות אחרת. זה הראייה שלנו. הראייה הפנימית של האדם, החוכמה שלו, ההנחות שדרכם הוא הולך בחיים, זה ראייה שמורכבת מאותם הנחות יסוד שיש אצלו בנפש. ככה הדברים. וזה מה שמוליך אותו. עכשיו, בשביל להצליח ללכת אחרת בחיים, זה בעצם התיקון שכולנו רוצים להגיע אליו. שאנחנו לא נהיה מולכים, כמו שאמרנו, אנחנו נבחר את ההליכה שלנו, נלך בדרכים שבאמת נכונות לנו. בשביל לעשות את הדבר הזה, אתה צריך להחליף את ההנחות, להחליף משקפיים בעצם. המשקפיים שלך מעוותות, המשקפיים שדרכם אתה מסתכל על המציאות מעוותות. כן, יש לי חבר שאני רואה אותו יום-יום באיזה בתפילה פה, באיזה, לא כאן, במקום אחר. יש לו משקפיים עם סדק כזה פה באמצע. כן, לא, אין לו כרגע כנראה כסף להחליף את המשקפיים, אז הוא כל הזמן רואה את כל המציאות דרך הסדק. אז זה כאילו, זה משל מאוד יפה על הזה. והם כל הזמן יכול להסתכל דרך משקפיים סדוקים. אז הכל כזה נראה קצת, יש לו קצת איזושהי עיוות קל כזה על ה... הוא רואה את הכל ככה עם איזה טוויסט. כן, דרך הזה. אז ככה זה בעצם אנחנו. יש לנו משקפיים מקולקלים. כי הניחו לנו, כל שמו לנו ככה זה בראש כזה, זה. וזה, ככה אנחנו רואים את החיים. בשביל להתחיל, ולכן אנחנו הולכים בכיוון הלא נכון, כן? המשקפיים לא טובים. אז אתה הולך. אתה לא מנווט למקום הנכון, אתה מנווט הפוך. בשביל ללכת לכיוון הנכון, בשביל לבחור באמת את ההליכה שלנו בחיים, אנחנו צריכים להחליף את ההנחות הפנימיות שלנו. להחליף את המשקפיים. להתחיל לראות את המציאות
כפי שהיא באמת. מה זה אומר במילים פשוטות? כמו שאמרנו לפני כן, להפסיק לתור אחרי החיצוניות של הדברים, שזה הככה שהכניסו לנו בחיים, שזה ההנחות החיצוניות, ולהתחיל להכניס הנחות פנימיות לתוך החיים שלנו. כן? במושגים של חסידות, יש חסידים מדברים על זה הרבה, תשמעו את זה לפעמים בהתוועדויות, אולי היום נתוועד על זה. יש מה שנקרא הנחות העולם, ויש הנחות אמת. הנחות העולם זה הנחות של העלם. יש לי הנחות, יש לי מונח אצל דברים שזה חוקים כאלה, ככה זה, אבל איזה חוקים? של העולם, חיצוניים כאלה, כן? כן, איזה משפט דבר ראשון אמרו לי, אחרי שהתחתנו, אשתי ואני, תיזהרו, אתה תדע לך, מיד שאתה מתחתן, תצא לעבוד. למה? כשאין פרנסה, אהבה פורחת מהחלון. אתם מכירים את המשפטים האלה? זה נקרא הנחות העולם. זה הנחות, כאילו תוקעים לך, זה משפט. זה כאילו, זהו, כאילו, יודע, אין פה, אהבה פורחת מהחלון. זהו, עכשיו אתה כאילו, גם אם אתה לא רוצה, זה פתאום אתה כאילו מתחיל להסתכל על המציאות רגע דרך שם. רגע, אם לא עבדת איזה יום, אתה מסתכל, יש לך רגע, ידיים, אוהבת אותי, לא אוהבת אותי, מה קורה פה זה? כאילו, יש לך כבר משקפיים על העיניים, כן? כי זה הנחה כזאת, שמו לך איזה ככה זה בתוך הראש, זה העולם, תדע לך, זה העולם. עכשיו, זה הנחת העולם, והנחת העולם זה מה שמוביל אותך. עכשיו אתה כאילו תהיה כל הזמן בלחץ לעבוד, שמה, יכול להיות שאפילו אתה לא צריך, יש לך איזה חיסכון בצד, אולי בא לך קצת לבלות עם אשתך, להכיר אותה, אתה יכול להתחיל לעבוד עוד חודש, אבל אתה כל כך בלחץ, למה? כי כבר שמו לך משקפיים, שהאהבה עוד שנייה תפרח מהחלון, אז... עכשיו, זה הנחות העולם. עכשיו אומרים לך, בשביל ללכת נכון, אתה צריך שיהיה לך הנחות של אמת. אתה צריך להחליף את ההנחות האלה. וזה להחליף את המשקפיים, זה בעצם העבודה שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. להפסיק לטור אחרי הראייה החיצונית, אחרי הנחות העולם, ולהתחיל להוליך את העיניים אחרי ההנחות האמיתיות. איך עושים את הדבר הזה? עד עכשיו שאלות? טוב. אז כן, סתם, ניתן לזה רק, טוב, בוא נתקדם לכלים המעשיים. אז בעצם, בשביל לעשות את הדבר הזה, יש בזה מערכת מאוד מאוד פשוטה. כביכול. היא דורשת עבודה, אבל היא מאוד מאוד פשוטה. והמערכת הזאת היא בנויה על השלושה שלבים של השכל האנושי, שכמו שהזכרנו אותם. חוכמה, בינה ודעת. כן, חוכמה, בינה ודעת. אמרנו, הרי כל ההנחות שלנו, איפה הן יושבות? באיזה חלק בשכל שלנו? אתם זוכרים? בחוכמה. נכון? שם נמצא את ההנחות שלנו. ממילא, איפה אנחנו בעצם יכולים גם להתחיל להחליף את ההנחות שלנו? באותו מקום, בחוכמה. נכון? אבל מאחר וההנחות הקודמות שלנו הן מושרשות אצלנו עמוק בנפש, הן כבר מוליכות אותנו, ולכן זה דורש איזשהו תהליך יותר עמוק להחדיר את אותה חוכמה פנימה בתוך הנפש. אבל בשביל זה צריך לעבור את כל השלושה שלבים האלה. אנחנו עכשיו נסביר את השלושה שלבים ואז גם ניתן איזה דוגמאות, ובעזרת השם נראה איך אנחנו יכולים לקחת את זה לחיים שלנו. קודם כל העניין של חוכמה. מה אמרנו שהחוכמה זה? מקלט. יפה. מקלט. אמרנו, ובכוונה נתנו את הדוגמה של העיניים, ששמירה את העיניים הפשוטה. אמרנו, איך שומרים על העיניים בפשטות? מצד אחד צריך לא להסתכל. איפה שלא טוב להסתכל, איפה שמושך אותך לחיצוניות, וגם להתמקד במה? בדברים טובים. אותו דבר זה גם אצלנו בנפש. אנשים, כמו שהזכרנו את זה, היום יש מודעות מאוד גבוהה למה מכניסים לגוף ומה לא מכניסים לגוף. ויודעים כמה מה שאתה מכניס לגוף משפיע לך על הגוף בצורה מאוד מאוד ישירה. זה ברור שאדם שאוכל בריא, אז הגוף שלו יותר בריא וכך הפוך. אבל משום מה, בעניינים של נפש, אנשים מרשים לעצמם לקלוט כל מיני דברים. להכניס הכל. אז בן אדם יכול לפתוח את הטלוויזיה, ולתת לה לרוץ, ולהראות לו כל מיני דברים, כל מיני כיוונים, כל מיני עניינים, שיצרו כל מיני סוגים של אנשים, כל מיני כוונות, עם כל מיני... כולל לפעמים שיכול לשבת מול החדשות, שהחדשות נתפסות אצלו כמה? כאמת. ולקלוט, להכניס אליו המון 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 דברים. בלי פיקוח, בלי מסננים, כן? במלחמה רואים את זה. עכשיו, מה קורה? אתה בעצם מכניס לחוכמה שלך עוד ועוד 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 הנחות העולם. אתה מכניס לך עוד ועוד ועוד מוסכמות של ההלם והסתר, של החיצוניות.
מה אחד הדברים הכי פשוטים שחדשות למשל משדרות כל הזמן? המצב ביטחוני. רע. שלילי. המצב רע. שים לב, זה מאוד מעניין. זה כאילו, זה לא, לא, אם אתה לא, אתה יודע, יש פה חדשה, שם חדשה, אבל אם תסתכל על זה רגע שנייה, תגיד, מה היה היום בחדשת? היה שם משהו טוב? לא. מה סיפרו לך כל הזמן? המרע. זה רע, וזה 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 רע. מה הכנסת עכשיו לתוך החוכמה שלך? איזה הנחה הכנסת לתוך הראש שלך? הכל רע. עכשיו, האם אתה תצליח להיות אדם שמח? אתה לא יכול. כי מונח אצלך בצורה פשוטה שהעולם הוא מקום רע. רע, יש פה רק תאונות, רציחות, גנבות, פשיעות, שחיתויות, מה שאתה לא רוצה. העולם רע. כן? אז ממילא עכשיו אתה כאילו קם בבוקר. בסדר, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך אוכל בבית, יש לך רכב, יש לך בית, הכל טוב אצלך. אבל עם איזה תחושה אתה קם בבוקר? איפה אני הולך לחטוף את הזפטה, כאילו? כי מה מונח אצלי? זפטה. העולם רע. אז כאילו, ברור שאני יוצא עכשיו החוצה ומישהו הולך לדפוק אותי, כאילו. יבוא איזה מושחת, תבוא איזה תאונה, יבוא, משהו הולך כאילו לקרות פה, זה מתוח יהיה רע, כן? לא, לא, רגע, אבל הכל טוב אצלך, לא, אבל אתה כל כך קלטת את הנחת העולם הזה, שהעולם לא טוב, אז מילא זה מה שמוליך אותך עכשיו. אתה הולך עם התחושה הזאת שהכל רע. אתה שומע את זה בדיבורים ברחוב, שאנשים כל הזמן, מה מדברים? המדינה הזאת, והזה, וכך זה, וכך דופקים אותנו, ועושים לנו, זה נושא השיחה. למה, רגע, בוא נדבר על הדברים הטובים שקרו לך בחיים, לא, אבל הוא כל כך מלא במה שהזינו אותו, בהנחות האלה הלא טובות, שמילא זה מה שמוליך אותו, זה מוליך את השיחה שלו, זה מוליך את הזה שלו, הוא כל הזמן חושד, הוא כל הזמן זה, העסק שלו יהיה בעקבות זה כל הזמן, כאילו בחשדות ובזה, ולעשות ככה, לגנוב אותו לפני שהוא יגנוב אותי, ולדפוק את המערכת כדי שלא תדפוק אותי. הוא הולך עם ההנחה הזאת בראש, זה מה שמוליך אותו. אך בצלם, בצלם הזה, הוא הולך. איך זה בית המילה הזאת? בצלם. גם את ההנחה הזאת צריך להפוך. זה הבצלם האמיתי. עכשיו, מה בעצם, איך, מה אתה צריך לעשות כדבר ראשון, היסוד הראשון של העניין, של העבודה הפנימית הזאת, של להחליף את ההנחות, אז קודם כל, אתה צריך לשמור את העיניים שלך. מה זאת אומרת לשמור את העיניים? להפסיק להכניס לחוכמה שלך, למקלט שלך, כל דבר אפשרי. תתחיל לבחור מה אתה מכניס שם. כי תדע לך, כל דבר שאתה מכניס, מזין אותך. זה הופך את הנחה אצלך. וככל שהדבר הוא יותר טוטלי כזה, כמו סרט, חדשות, דברים כאלה שהם כאילו משפיעים מאוד מאוד חזק על חוש הראייה ועל חוש ההתעמתות שלך, אז ככה זה יותר מסוכן. ואתה יותר, עוד יותר צריך לברור שם מה אתה מכניס ומה אתה לא מכניס, כן? ולכן זה, הדבר הראשון זה כאילו ממש להתחיל להיות בעל בחירה, ומה אתה מכניס למקלט שלך? עכשיו, הדבר השני אמרנו, זה גם להתחיל להכניס דברים טובים. אתה רוצה שיהיו לך, שיהיה לך ראייה טובה למציאות, זה לא מספיק רק שלא תכניס דברים לא טובים. אתה צריך להזין אותה בהרבה ראייה פנימית. זאת אומרת, הרבה צריך להכניס חומר שמתעסק במה המהות של הדברים, מה הפנימיות של הדברים, לשם מה עושים את הדברים, מה המטרה, מה התכלית. כן? מה הטוב שיש מאחורי כל דבר? איזה טוב מסתתר מאחורי כל מצב וכל סיטואציה? אתה צריך להכניס הרבה הרבה הנחות פנימיות, הנחות של אמת. כן? להכניס את זה לתוך המקלט שלך. שזה בעיקר באמת בעניין של לימוד, לימוד תורה, לימוד פנימיות התורה במיוחד. זה המקום הזה שבעצם מזין הנחות טובות לתוך הנפש. איזה ככה זה אתה שומע? לא את הככה הזה שהכל רע שאומרים לך שם הבא הזה, אלא את הככה הזה של ההפך. אין רע יורד מלמעלה. הכל טוב, לימוד זכות על השני, ראייה פנימית, יש תכלית לכל דבר, יש כל, ירידת צורך עלייה. כל המשפטים האלה, שעדיף שהם כמובן לא ישור רק סיסמאות, אלא תלמד אותם באופן כזה שהם ייכנסו אליך כהנחות פנימיות אמיתיות, אז זה דברים שאתה תזין אותם לתוך הנפש, אז קודם כל זה יונח אצלך. ואתה מתחיל להחליף את מה שאתה מזין את עצמך דרך ספירת החוכמה, אז מנה כבר הנחות אחרות יתחילו לשוט לך בתוך המחשבה. זה עוד לא, זה עוד רגע, זה עוד לא, לא עברנו את השלבים הבאים. אבל בעצם זה שאתה הפסקת להזין את עצמך בהנחות האלה, והתחלת להזין את עצמך בהנחות האלה, זה כבר מעדדים דברים אחרים באזור שם. משהו אחר מעדד, וממילא זה כבר מתחיל אווירה אחרת, בוא נגיד יש אווירה אחרת בנפש. וזה כבר, תדעו לכם, שעצם העניין הזה, שבן אדם רק מזין את עצמו בדברים חיוביים, זה יוצר אווירה אחרת בנפש.
בן אדם קם אחר בבוקר, מתנהל אחרת לגמרי, עצם רק מהאווירה, עוד לא הספקנו להיכנס לשלבים הבאים. רק כשנשארים בספירת החוכמה, אז כל האווירה בנפש משתנה, וזה מוליך את האדם כבר אחרת. אבל, למה בכל זאת זה לא מספיק להישאר שם בחוכמה? כי חוכמה, יש לה תכונה, בגלל שזה הנחה מסוימת בנפש, אבל אם אני לא מצליח לשייך אותה אליי ולמציאות שלי, אז היא נשארת משהו רחוק כזה, משהו תיאורטי. הרבה פעמים אנחנו חיים את העניין הזה שיש תיאוריות שאנחנו מאוד מאוד מסכימים איתן, מאוד מתלהבים מהן, אבל מה הקשר שלהם לחיים שלנו? אין קשר, כן? אז כן, אני מזין את עצמי, אני הולך כל הזמן לשיעורים, אני אגיד לך כל היום, אין רע יוריד מלמעלה, הכל לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה, בסוף אני רואה את המינוס בבנק וכולי נכנס לעצבים, כן? אז כאילו, למה? הרי כל היום אני מזמר הכל לטובה, כי זה עדיין חוכמה. לא שייכתי את זה למציאות שלי, ולכן זה נשאר מין דבר רחוק. כן? איך הופכים את זה למשהו שאנחנו חיים אותו, שזה הופך ממש למשקפיים שדרכו אנחנו רואים את כל המציאות, שזה צריך גם את הבינה והדעת. מה זה השלב של הבינה? בינה, אומר רש"י, זה מבין דבר מתוך דבר. בינה זה מלשון בניין. אתה לוקח עכשיו משהו שאתה קלטת, משהו שאתה למדת, משהו שאתה הכנסת לדרך החוכמה. עכשיו אתה צריך להפוך את זה, לבנות מזה בניין. מה הכוונה לבנות מזה בניין? המטרה שלנו הרי בסופו של דבר, שאנחנו נסתכל, אנחנו רוצים הרי להפוך את החוכמה הזאת, את ההנחת יסוד הזאת למשקפיים, שדרכם אנחנו רואים את המציאות. אנחנו רוצים להפוך את זה לציור מציאותי, שזה הציור שדרכו נסתכל על החיים, כן? בשביל להפוך את ההנחה הזאת לציור, אנחנו צריכים לקחת את הדבר הזה החדש שלמדנו, ולהפוך אותו לציור מציאותי. מה זאת אומרת? איך אתה הופך אותו לציור מציאותי? אתה קודם כל צריך לשאול את עצמך, איך הדבר הזה קשור לחיים שלי? איך זה מתבטא לחיים שלי? בסדר, הכל לטובה. נגיד, אני לוקח את זה כדוגמה, כן? הכל לטובה, אבל רגע, הנה, אני חווה דברים לא טובים, וקשה לי פה, ופה קרה לי ככה, ואני רואה מלא אסונות, ואני רואה בעיות, ואומרים בחדשות, ולא משנה כל הדברים האלה. אז רגע, אז איך זה מסתדר? עכשיו אתה צריך להתחיל להבין דבר מתוך דבר. מה הכוונה? דרך העיניים אבל, אני מתכוון. עכשיו אנחנו כבר אחרי העיניים. אנחנו קלטנו בחוכמה, עכשיו אנחנו צריכים מהחוכמה הזאת להפוך את זה, אנחנו רוצים להפוך את זה מדבר שאנחנו קולטים לדבר שאנחנו חיים אותו, רואים דרכו את המציאות. איך אתה יכול לעשות? אתה צריך להפוך את הדבר הזה למציאותי. זה לא מספיק שאתה הבנת שהכל לטובה. אתה צריך לראות במציאות איך הכל לטובה. אז אתה צריך עכשיו להבין דבר מתוך דבר, לקחת את ההנחה הזאת שהכל לטובה, ולהתחיל לראות, רגע, איך זה באמת במציאות? באמת פעם אחת חוויתי איזה בעיה, אחר כך ראיתי שזה דווקא הסתדר הכי טוב. כאילו, באותו רגע הייתי במשבר, ובסוף ראיתי שזה דווקא הוביל אותי למקום יותר טוב. להתחיל לקשר את זה לתוך החיים שלך, להבין איך זה משהו שיכול להיות בתוך עובדות המציאות, כן? זה נקרא בינה, זה להבין דבר מתוך דבר. אז זה לא יישאר רק דבר תיאורטי, רחוק כזה, אלא אני רואה איך זה יכול להתיישם בתוך החיים שלי. זה נקרא להתחיל לצייר את הדבר. למה? אתה בעצם הופך, אתה לוקח את הכלל הזה, והופך אותו לציור של החיים שלך, אתה מתחיל לראות איך זה יכול להתבטא בתוך החיים שלך. איך אתה יכול לחיות את הדבר הזה? אני פעם הבאה שאני אחווה ירידה, אז כמו אז שחוויתי ירידה בסוף נהיה עלייה, אז אני כבר אצפה לעלייה הבאה. אתה מתחיל לראות איך אתה משייך את זה לפרטים של החיים האמיתיים שלך. ככל שהציור שאתה תבנה מהכלל הזה שאתה קלטת. זה יותר כמו תמימות, ללכת כאילו להיות תמים, אנשים אלוהיך. כאילו אתה אומר לעצמך, אתה אומר הכל לטובה, וזה יותר להיות תמים. זה כלל, זה למשל כלל שאתה חי אותו, אבל אנחנו מדברים איך אפשר להפוך מהכלל לציור. זאת אומרת, בסדר, זה שאתה מבין שתמים תהיה עם השם אלוקיך, זו הבנה יפה. אבל איך אני יכול להיות תמים? הרי יש לי בעיות כאלה, ויש לי בעיות כאלה, ויש לי ספקות כאלה, ויש לי שאלות כאלה, וראיתי כל מיני דברים, וחוויתי כל מיני דברים. רגע, איך זה קשור לחיים שלי? אתה צריך להתחיל להתבונן. להתבונן זה אומר לראות איך החוכמה היפה הזאת ששמעת באמת יכולה להיות מציאותית בחיים שלך. איך זה קשור אליי? איך חייתי את זה בעבר? איך חייתי את זה בעבר? איך אני יכול לראות את זה, הנקודות העבר שלי? איך אני יכול לראות, איך אני יכול לחיות את זה בעתיד? לעשות מזה ציור, לעשות מזה משהו שאני רואה אותו מציאותי. ככל שאני אהפוך את ההבנה, את החוכמה הזאת, למשהו יותר ויותר שאני רואה אותו במציאות, שאני יכול לראות את עצמי חי את זה, אז זה יהפוך להיות משהו שגם יהיה לי קל להתחבר אליו יותר ויותר. כל עוד זה נשאר משהו תיאורטי שהוא מנותק מבחינתי מהמציאות, אז אני לא רואה איך אני חי את זה. זה דבר יפה, אבל איך אני חי את זה, אני לא רואה איך אני קשור לזה. זה יכול להיות מאוד קשה, אתה יודע למה? כי לפעמים אתה מדבר עם אנשים שקרנים, ואתה מבין דבר מתוך דבר, אתה שורף אותו ישר.
כאילו, אתה לא, כאילו, זה מאוד לוקח אותך למקום אחר. אתה מבין מה שאני... אז בסדר, לכן אמרנו, השלב הראשון בחוכמה זה לברור למי צריך להיפתח, ואני לא צריך להיפתח, כן? מי צריך לדעת, למי אתה לוקח אותו כהנחת יסוד, ומי אתה מסנן אותו. זה שלב ראשון בחוכמה. אז אתה אומר, אוקיי, זה אני יודע שהוא בן אדם אמיתי באמת, ואז לכן אני מקבל ממנו, אבל הוא, אני לא יודע, אז אני לא מקבל ממנו. זה שלב ראשון, זה שלב של החוכמה. אנחנו מדברים, אחרי שכבר קלטת משהו אמיתי, זה אין ספק שזה טוב מה שקלטת, קלטת דבר טוב. אבל זה דבר תיאורטי כזה. איך זה קשור אליי? אני לא קשור. אני חי חיים אחרים ממה שקלטתי. בשביל שאתה תתחיל לחיות את זה, אתה חייב להפוך את הכלל הזה למציאות שלך. זאת אומרת, אתה חייב להתבונן איך אתה חי את הדבר הזה, איך זה קשור לחיים שלך. איך זה, איך אתה בתוך הקושי גן מצליח להגיד שזה טוב, איך זה קרה לך בעבר שדברים שהיו קשים לך כן בסופו דבר נהיו טובים. עוד פעם, אני לוקח את זה כדוגמה, אפשר לקחת את זה לכל דבר אפשרי. אתה חייב לעבור את התהליך שבו אתה יוצר ציור שאתה בסופו דבר תוכל להתחבר אליו. זה השלב של הבינה. וזה עבודה שחייבים לעשות אותה. אתה חייב כאילו, כל דבר שאתה לומד, לא להשאיר אותו רק כאילו, באתי לשיעור, שמעתי את השיעור, היה יפה מאוד. אני אפילו יכול לחזור עליו בפני אנשים אחרים, אבל אחר כך אני חוזר לחיים שלי. זה לא מספיק, אתה צריך גם לשבת עם עצמך, או במשך הזמן, לא משנה, אפילו תוך כדי שאתה בנסיעה באוטובוס, או באוטו, או עושה דברים, או לא משנה מה, אתה צריך להתבונן על מה שלמדת. רגע, איך זה קשור אליי? רגע, אבל זה לא פשוט, קשה לי עם זה, וזה, אני חייב לשאול את השאלה הזאת. פעם הבאה אתה בא לשיעור ואתה גם שואל, רגע, אבל אמרת שכך וכך, איך זה קשור לחיים שלנו? זה לא הגיוני, הרי כיוח... התהליך הזה של ההתעמתות הזאת, בין החיים שלך לאמת שאתה למדת, היא יכולה להפוך את האמת הזאת לדבר שאתה יכול לראות אותו כמציאות. כל עוד לא, שאתה לא יכול לראות שזה המציאות שלך, אז זה נשאר משהו תיאורטי. זה לא נראה משהו אמיתי. כן, יש משפט בגמרא שכתוב שגנב, גנבה אפו מחתרת רחמן הקרי. שהגנב בזמן שהוא פורץ, הוא קורא לקדוש ברוך הוא שיעזור לו. כן, מתפלל לקדוש ברוך הוא, כן? עכשיו, מה זה? זה מצחיק, אבל אנחנו חיים את זה יום יום את הדבר הזה, כן? כאילו... זה תפילה מאלף. כי... והוא מתפלל, הוא באמת מתפלל. אז רגע, אז למה אתה גונב? הוא מבין באמת, באמת שלו, הוא מבין שזה לא טוב לגנוב. אבל הוא לא רואה איך זה קשור לחיים שלו. בסופו של דבר הוא חי חיים שבלי גניבה הוא לא רואה איך זה מסתדר. אז הוא צריך עכשיו לקחת את הלא תגנוב הזה, שזה אמת כזאת אבסולוטית, ולראות איך זה מצטער בחיים שלו, איך הוא יכול לחיות בחיים בלי גניבה. עד שהוא לא יתבונן על החיים שלו ויראה איך הוא חי את החיים שלו בלי גניבה, הוא אף פעם לא יצריך להתנתק מהדבר הזה. אז באמת, אתה תשאל אותו, אתה רוצה להיות גנב? לא, אסור לגנוב, מה קרה לך? זה לא טוב לגנוב, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנגנוב. אז למה אתה גונב? מה אני אעשה? תשמע, חיים וזה. כן, אין זה, ומה אני אעשה? ולא למדתי כלום, ואין לי עבודה, וזה חייב. הוא לא רואה איך זה מתממש במציאות שלו. הבינה, ההתבוננות, זה כאילו תהליך שאתה חייב לעשות כדי לראות, לשייך את האמת שלמדת אליך, למציאות שלך. כמה שהציור שאתה תבנה יהיה יותר מציאותי, יותר אמיתי, יותר מפורט, יותר ברור, יותר חי, יותר משהו שאתה רואה איך שזה יכול להיות החיים שלך באמת, עם כל הפרטים של זה, כך יהיה לך הרבה יותר קל להתחבר לזה. זה ייתן לך את האפשרות להתחבר עם זה. זה תהליך שהוא עיקר העבודה פה, זה ההתבוננות. להתבונן על הדבר שלמדת, לא רק להשאיר אותו פעם אחת קלטתי וזהו. להתבונן על זה רגע, ולשאול על זה שאלות, ולהתמודד עם זה עוד פעם, ולראות רגע איך זה קשור למקום הזה, איך זה, אבל קשה לי פה, ואיך אני בכל זאת עושה את זה. כל ההתבוננות הזאת שאתה חי עם הדבר הזה ומשייך אותו לחיים שלך, והופך את זה לציור יותר ויותר מציאותי וממשי, זה מה שיעזור לך להתחבר עם זה. זה השלב של הבינה. אז זה כבר הופך את ההנחת יסוד החדשה שאתה הכנסת למשהו שכבר אפשר לראות איך חיים אותו בפועל. מעבד. יפה, זה מה מעבד. עכשיו חסר שלב אחרון. מה השלב האחרון שחסר? יכול להיות שכבר קלטתי דבר טוב. ויכול להיות שגם איבדתי זה וראיתי איך זה יכול להיות המציאות שלי. אבל אני לא מרגיש שזה אני. אני רואה את זה כמו איזה דבר מהצד. כאילו, בניתי סרט יפה, אני רואה איך חיים יכולים להיות אחרת, אבל אני בסופו של דבר מגיב לא ממקומות שהם תמיד שכליים. אני מגיב ממקומות רגשיים, אינסטינקטיביים. למה זה? כי בסופו של דבר הציור הזה נמצא במקום אחד, אבל הרגש שלי עדיין מונע מכל מיני דברים אחרים שאני חי אותם כבר הרבה שנים. זה ציור חדש שבניתי. אני חי כבר רגל מסוים הרבה שנים. איך את זה אני משנה? זה העניין של הדעת. מה זה דעת? אז בחסידות זה מתואר מאוד יפה, נבין את התיאור ואז מזה גם נקיש את זה למעשה. בחסידות מתואר שאחרי שאתה ציירת ציור בבינה, אז מה זה הדעת? הדעת זה עכשיו לעמוד מול הציור
ולהסתכל עליו. מה זאת אומרת? מה הכוונה? אחרי שציירת ציור, מה זה להסתכל עליו? אמרנו שאנחנו מסתכלים על משהו, אז מה קורה לנו? אנחנו מתבטלים על הדבר הזה, אנחנו מרגישים כאילו אנחנו שמה. יש סיפור חסידי מפורסם, אני אספר לכם כל הסיפור, על מישהו שראה ציור של מלחמה, ציור מאוד ריאליסטי, של מלחמה, והוא התעלף במקום. למה? למה הוא התעלף במקום? הציור היה כל כך חי, והוא נכנס לתוכו, הוא הרגיש כאילו בתוך המלחמה הזו, והיה שם ציור ככה מזוויע עם דם וזה וככה, משהו וזה, הוא כל כך נכנס לזה, הוא הרגיש בפנים, הוא התעלף. זאת אומרת, מה זה אני אסתכל על הציור הזה? אחרי שיש לי ציור, אני צריך גם להזדהות עם הציור הזה. מה זה אומר להזדהות? זה אני. זה לא כבר, לא רק אני רואה איך זה מציאותי בחיים שלי, זה הופך להיות אני ממש. זה הדעת. דעת זה השלב של ההזדהות. והאדם ידע את חווה, התקשרות, הזדהות. חברות. הדעת זה אחרי שאתה גם הבנת, קלטת משהו וגם ציירת אותו, כבר רואה איך זה יכול להיות החיים שלך, אתה מתחיל עכשיו להזדהות עם זה, שזה יהפוך להיות אתה. איך עושים את הדבר הזה? מה זה להסתכל על הציור? אז בתניה כתוב שהדעת זה שהוא תוקע מחשבתו בחוזקה בדבר. מה הכוונה? עכשיו אחרי שאתה הבנת איך זה במציאות שלך, אתה צריך כל הזמן להריץ את זה בראש שלך. למשל, אם אנחנו רוצים לקנות את המידה הזאת שאמרנו שהכל לטובה, זה לא מספיק שאתה קלטת את זה באיזה שיעור, זה לא מספיק שאתה מתבונן על זה ואתה רואה איך זה יכול להיות החיים שלך, אתה צריך עכשיו בכל סיטואציה שאתה נמצא, כל הזמן לחזור על הדבר הזה, עוד ועוד ועוד ועוד, הנה זה הכל לטובה, הנה אני יודע, זה הכל לטובה. לא, רגע, בא לי מחשבה רע, לא, אני דוחר אותה, אני מתמקד בזה שהכל טוב. ועוד פעם בא לי איזה ספק, לא, אני מזיז את זה, אני מתמקד בזה, אני מסתכל על הציור הזה שהכל טוב, בלי הפסקה, כל הזמן מסתכל על זה דרך הציור הזה. עכשיו, מה קורה פה בעצם בסיטואציה הזאת? הקטע הזה של הדעת זה בעצם הפעולה הפיזית כביכול של להחליף את המשקפיים. כאילו החוכמה זה קנית משקפיים חדשים, הבינה זה התאמת את המשקפיים למידות שלך שיהיו בדיוק כמו שנוח לך, אתה יכול ללבוש אותם, אבל הדעת זה בעצם לקחת את המשקפיים הישנים, לזרוק אותם לפח ולשים את המשקפיים החדשים עליך פיזית. זה לתקוע את דעתך. כאילו אתה עכשיו, אתה לוקח את הציור הזה שאתה ציירת ואתה כל הזמן חושב עליו. לא, אין, הכל לטובה, בא לך איזה ספק, לא, הכל לטובה, בא לך איזה בעיה, לא, הכל לטובה. אתה מתעקש על זה. אתה מתעקש על זה. כשאתה מתעקש על זה, זה יוצר את ההזדהות הפנימית. זהו, זה אני. אני בוחר בזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שזה הופך להיות אני. זה השלב האחרון. אז זה השלושת שלבים האלה, כן? לקלוט את הדברים הנכונים, להכניס רק דברים טובים לראש, להתבונן בהם עד שהם יהפכו את הציור של החיים שלי, אני אראה איך שזה ממשי, זה יכול להיות אמיתי בחיים שלי, ואחר כך להזדהות עם זה, כל הזמן לחשוב על זה, לחיות את זה בראש שלי, עד שזה יהפוך להיות אני ממש. שזה יהיה אני. כן? עכשיו זה בעצם הופך להיות, זה התשובה של אך בצלם יתהלך איש. ברגע שקנית לעצמך צלם כזה, כן, קנית לעצמך ציור נכון, והפכת שזה יהיה אתה, הזדהית עם זה, אז אתה מתהלך עם זה. זה הופך להיות מה שמהלך אותך בחיים. זה בעצם השלב האחרון. שאלות עד עכשיו? קיבלת אופי. כן, ממש קיבלת. אתה יכול ליצור לעצמך אופי עם הדבר הזה. אם הבן אדם מצייר את הציור, אבל הציור הוא בשבילו הוא נכון, הוא רואה את זה כאמת, אבל בתכלס, אם תסתכל על הכל מלמעלה, זה בכלל לא נכון הציור. הוא הולך עם זה, רץ בינינו. לכן אמרנו זה. איך תדע גם מה הציור שלך? זה השלב של החוכמה. השלב של החוכמה זה לברור. יש הרבה הנחות יסוד. יש לך מפה עד יפן. אבל איפה תמצא את ההנחה, או כמה הנחות, או חבילת הנחות נקרא לזה, שאיתה אתה הולך. כי כל אחד גם מתאים לו דרך אחרת, מתאים לו... הוא גם סוג אחר של בן אדם, כל אחד צריך לעבוד על עצמו גם משהו עם כל הנתונים שיש לו. נכון. אז זה הכל פה, זה כאילו יפה, זה, אבל אין לך... לא, זה השלב של החוכמה. בשלב של החוכמה כתוב בחוכמה התברירו, הבירור הזה של מה להכניס, מה לא להכניס, זה בשלב של החוכמה. וזה באמת הרבה פעמים עניין של עשה לך רב, הסתלק מן הספק, זאת אומרת שיהיה לך איזשהו מדריך מלמעלה, מישהו שמלמעלה שיגיד לך זה נכון וזה לא נכון, כי אתה לא תמיד יודע לשפוט את הדברים מזה, אבל שיש מישהו מלמעלה שבא ואומר לך זה נכון להכניס וזה לא נכון להכניס, אז אני נותן לך את הוודאות שאתה מכניס את הדברים הנכונים ומלא אחר כך עושה את התהליכים הנכונים. זה היה לחוכמה שפיקה. כן, זה קשור גם לזה. כן. הכל לטובה. זה לא הנושא אגב. מילים כהווייתן ולאמץ את זה כהרגל, כאילו, שהמוח מתורגל כמו רובוט,
זה השלב האחרון. לנתח כל מקרה שקרה, אם זה הכל לטובה, או חצי ממנו לטובה, או... אז אתה שואל נכון, בוא ניקח את הדוגמה הזאת. כל מקרה... בוא ניקח את הדוגמה הזאת כדי להבין את התהליך שאמרנו. אז יש את הקליטה קודם כל, שאתה קלטה באמת, למדת שהכל לטובה. זאת האמת, אתה יודע שזאת האמת, בסדר? אני יודע שהכל לטובה. אני לא מרגיש את זה, אני לא חי את זה, אני לא מבין את זה עכשיו, אני לא כלום, אבל אני יודע שזה ככה, זאת האמת. זו ההנחה ששמו לי בראש. עכשיו, מה זה הבינה? הבינה זה להתחיל, כמו שאתה אומר, לבחון כל מצב ומצב. רגע, איך זה? עכשיו קורה לי מצב ממש לא נעים. איך זה מסתדר שהכל לטובה? רגע, אבל באמת, אולי אם נסתכל על זה ככה, אז נראה שבאמת זה יוביל בסוף דבר לדבר טוב, או שבפנימיות יש בזה דבר טוב. הנה, ראיתי אנשים אחרים שקרה להם ככה בסוף, הכל הסתדר. זה ההתבוננות. ואז אתה כבר מתחיל לראות איך כל המשפט היפה הזה מתחיל להסתדר לך עם העובדות של המציאות. זה הבינה. אחר כך זה כמו שאתה אמרת, השלב האחרון, זה מה שקראת לזה הרובוט הזה. זה כאילו ההתעקשות על הנקודה הזאת. עכשיו, כל נקודה שאני פה, אני כבר הבנתי, אני גם הבנתי איך זה יכול להיות בחיים שלי, אבל עכשיו אני פוגש כל מיני סיטואציות שלפעמים סותרות, שלפעמים מאתגרות, שלפעמים זה, אני תוקע את דעתי בחוזקה, אני כל הזמן מתעקש על זה, לא, הכל טוב, אני דוחה את המחשבה, זה הדעת, זה אחרי הציור, זה להתמקד בציור, זה כאילו עומד, מסתכל על הציור. כאילו כן, יש מציאות שמסתירה על הציור, ואתה כל הזמן מזיז, אתה לא, אני מסתכל על הציור האמיתי, אני לא, אני מתעקש שזה האמת. זה מה שיוצר את ההזדהות בסופו של דבר, זה מה שזה... זה כדאי לי מלכתחילה לקבל... לא, אי אפשר, בלי כל התהליך הזה אי אפשר. זה ילך לאיבוד. זה ילך לאיבוד, אתה לא יכול. זה כל הזמן... אתה חייב חוכמה בינה ודעת, אתה לא יכול לדלג. כל הזמן ברצף של היום יום, כן. או שזה הרגל שאתה רוכש וזהו, זה תומת... אם אתה עובר את כל התהליך בצורה שלמה, אז אחר כך זה רק הדעת הזאת, זה רק כל הזמן להתעקש, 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 להתעקש. אבל זה צריך את כל התהליך לפני כן כדי שזה יהיה צריך בנוי. עכשיו... האמונה זה קשור לחוכמה. בדוגמה של האמונה משתלבת יותר בבינה מאשר בחוכמה. לא, אמונה היא משכנה בחוכמה. בסינון שלך, מה לקחת ומה לא, אז זה אמונה. אבל כשאתה עושה את העיבוד, כמו לדוגמה, בדוגמה של הכל הטובה, אז אתה צריך גם להאמין. עכשיו הוא מת, אבא מת, בחתונה של הבן שלו מת האבא. אני עכשיו תתבונן בזה שזה הכל הטובה הזה. אתה יכול להתבונן, אתה מאמין, אבל... בא לך גם מישהו שבור, אחד מהמשפחה, מה תגיד לו לבית? תשמע, ככה זה העולם, הנה תראה, שם יש ברית, פה איזה, אין להם. הכל לטובה, אין רע, עדיין צריך להכניס פה את האמונה ב... בסדר, אז עוד פעם, האמונה היא נקודת החוכמה, שיש פה אמת. עכשיו, ההתבוננות זה על הנקודת אמת. זאת אומרת, מול האמונה, אתה רוצה לאמת את האמונה הזאת בחיים. זה ההתבוננות. ודאי שאתה כל הזמן מול האמונה, אתה עובד מול האמונה, אתה רוצה להכניס אותה בתוך החיים שלך. אבל זה כאילו, האמונה, זה שזה אמת, זה נקודת החוכמה. עכשיו, איך האמת הזאת פועלת בתוך החיים, זה הנקודה של ההתבוננות, של הבינה. עכשיו, לסיום רק נגיד שזה בעצם הרבי חזר כל הזמן על המושג של לפקוח את העיניים. עכשיו, וכל הזמן מדבר על עניין של גאולה, אז הרבי מדבר על העניין של לפקוח את העיניים. מאיפה הוא מגיע המושג הזה לפקוח את העיניים? איפה שמענו בתורה את המושג הזה של פקיחת עיניים? מי זוכר? אנחנו לא שמענו את זה במובן חיובי דווקא, שמענו את זה במובן שלילי. לא, אחרי שהם טעמו מעץ הדעת, מה כתוב? ותפקחנה עיני שניהם. כן? נפקחו להם העיניים. אז מה זאת אומרת? איך הרבי לקח מושג כל כך שלילי, שמה קרה שהם הפקחו להם העיניים, פתאום ראו שהם ערומים והתבוששו, כן? פתאום התחיל להיות העניין של חטא, לפני כן, זה לא שהם לא ידעו שהם ערומים, ידעו שהם ערומים, אבל לא היה שום עניין של יצרה, לא היה שם חטא, ולא הרגישו שיש בעיה בזה, לא היה בושה. ברגע שנכנס המקום של החטא, נפקח עיניהם, ראו גם את הרע, כאילו את הלא טוב שבדבר, שיכול לצאת מזה, ולכן והתבוששו. אז איך הרבי לקח את העניין הזה והפך אותו כאילו לדבר חיובי? הנקודה היא שבאמת, איזה עיניים נפקחו להם באותו זמן שהם אכלו מעץ הדעת? זה העיניים הגשמיות, החיצוניות שלהם. עד אז, הם ראו את העולם רק דרך העיניים הפנימיות, רק דרך עיני השכל. הם ראו רק את המהות שבדבר, את האמת שבדבר. ולכן, כשהם ראו, כשהם היו עירומים, זה לא הציק להם, זה לא הפריע להם. הם ראו את התכלית שלשמה הדבר נמצא, זה לא הפריע להם. אבל ברגע שנפקחו עיניהם, במובן הלא טוב של העניין. מה זאת אומרת? הם ראו, פתאום התכסה, ראו רק את החיצוניות שבדבר. מה הכוונה? שכחו את התכלית וראו רק את השימושיות שבזה. אז מה, אני נהיה בזה? עכשיו בדבר עצמו נהיה תאווה שלא קשורה לתכלית שלשמה הוא נוצר. עכשיו, מה זה פקיחת העיניים שמול הדבר הזה, שזה העניין של הגאולה? פקיחת העיניים זה בעצם לפקוח חזרה
את העיניים השכליות שלנו, את העיניים הרוחניות שלנו, את עיני האמת שלנו, ושהמבט הזה יהפוך להיות המבט הגשמי שלנו, שאנחנו נראה בעצם בגשמיות, בחומריות, את התכלית שלה, שלשמה היא נבראה. זה בעצם לפקוח את העיניים. לפקוח את העיניים זה לראות בעצם, לחזור חזרה למבט של האדם הראשון, שראה בכל דבר את התכלית שלו. אבל מה זה דורש מאיתנו? זה דורש מאיתנו בעצם שני הדברים שאמרנו לפני כן. מצד אחד אתה צריך להסתכל פנימה, ולדעת כאילו שיש פה משהו פנימי שהוא מעבר לדבר הזה, אבל זה דורש ממך גם באיזשהו מקום להסיר את המסך של המבט החיצוני. זאת אומרת, אתה חייב לפתוח את המבט החיצוני הזה שנדבק לנו מחטא עץ הדעת, ולהצליח לצלול, להסתכל פנימה. במינים אחרות, צריך להפסיק לחשוב שמה שאנחנו רואים בעיניים הגשמיות שלנו, החומריות שלנו, זאת האמת, ולהחליף את זה שמה האמת האמיתית, מה שהתורה אומרת לנו, מה שהאמת הרוחנית אומרת לנו, ולא מה שהעיניים שלנו אומרות. עכשיו, זה אחת הסיבות למה הרבי קרא ליום הזה, שאנחנו עכשיו נכנסנו אליו ג' תמוז, הוא קרא לו התחלת דגאולה. זה כינוי מאוד מאוד מעניין, הרבי אף פעם לא השתמש במושג הזה. זה מושג שלהפך, הרבי כשהשתמשו בזה במקומות אחרים, הרבי ממש נמנע מהדבר הזה. מה זה התחלת דגאולה? התחלת דגאולה זהו, התחילה הגאולה. מה זה התחילה הגאולה? רגע, אנחנו פה בגלות, הכל חשוך, הכל זה, חושר כפול ומכופל, בעיות, עניינים. איך אתה יכול להגיד שהתחילה הגאולה? אבל ביום הזה, בג' תמוז, התחיל המקום הזה, שבעצם התחיל איזשהו ניסיון שבו אנחנו צריכים להתעלם מהמבט החיצוני של הדברים ולראות את הדברים רק מהמבט הפנימי שלו. זה מה שבעצם קרה בג' בתמוז. אנחנו יודעים שבג' בתמוז שהרבי נעלם לעינינו, אז בעצם האמונה שלנו אומרת שזה רק בחיצוניות הדברים. ואם אנחנו נפתח את המבט הפנימי שלנו, אנחנו נראה שלא רק שלא נעלם, אלא חי וקיים עוד יותר ממה שהיה אי פעם. ושאתה נאמן למבט הפנימי ומסיר את המבט החיצוני, זה התחלת בגאולה. אתה פה מתחיל מקום של גאולה. אז עכשיו בעזרת השם אנחנו נקיים פה התוועדות, גם יום הולדת לדידנו היקר, רוני שניידר, וגם ככה לכבוד ג' תמוז, נדבר קצת, ננסה ככה ללבן את המבט הפנימי ולראות איך מסתכלים על הדברים מתוך שמחה ותום לבן, מתוך לחיים, מתוך אחווה. ונזכה מפה ישר לבית המקדש בעזרת השם. חיים. יאללה חבר'ה, ערבית ופינוקים. קודם כל ערבית? אבל אפשר בינתיים לארגן? כן, כן. איפה הרב חנוך פה? הולך? בן, אתה לא הבנת מה השאלה שלי בעצם? הנה, הוא פה. לא, אני מבין, אבל אני לא מכיר את זה. במיוחד השמיעה אני לא מכיר את זה. תראה מפה, תתעלף. דדו יקבע, דדו, ערבית והתוועדות, או התוועדות ויאללה המשיח? כן. או ערבית והתוועדות ויאללה המשיח. וואי. או יאללה משיח, ערבית והתוועדות. יאללה, תודה. יאללה משיח. או רק יאללה משיח. זהו. איזה ידיים, איזה ידיים. למה? בעצם אתה אומר, יש עוד שהשפעה החוזקה שלנו דרך העין. מה נשמע, דניאל? למרות שהעין, לפי מה שאני אומר, היא עוברת פילטרים. אתה מדבר פיזית כרגע. לא, מה שאני אומר, אתה אומר, אני לא מכיר את זה, אבל אני אומר לך בוודאות, זה ככה, ישירות לנשמה, זה דרך החוש הריח ודרך חוש השמיעה. אני לא מכיר את זה. 15. אולי ארז, אני לא יודעת. תבדוק איפה שמעת את זה. אולי אצל ארז? ארז, נראה. שאל אותו. יכול להיות, אני לא מכיר הכל, אתה יודע, יכול להיות שאני... אני יודע שמפורש כתוב שראייה היא כאילו... השאלה אם מישהו יתנדב בערבית, זה לא שווה. אולי, זה יופי זה. לא, נראה לי שאם יסדרו תוך כדי ערבית, אז זה יכול לעבוד, לא? גם אנשים שלא רואים... יאללה, בוא נתחיל. יש להם שימות חזקים. טוב, בסדר.